שלום חבר'ה, היום אנחנו נדבר על ההבדל בין הכלים שמופעלים על ידי החשמל לבין הכלים שפועלים באמצעות לחץ גז. אני אסביר לכם מה ההבדלים, מה יותר טוב, מה פחות טוב, חסרונות ויתרונות של כל אחד מהם. כמו שאתם רואים, הכלים האלה מאוד דומים אחד לשני, וגם לאח הגדול שלהם, מודל M4A1 של חברת קולט. אני אראה לכם מה ההבדלים, כי חיצונית כמעט אי אפשר להבדיל ביניהם, אבל הם פועלים בדרך שונה עם אותה תוצאה. הם פולטים כדור 6 מילימטר לצורך משחק טקטי גדול. נתחיל מכלי החשמלי. למעשה, הכלי הזה, הכדורים ניזונים מהמחסנית, שבמחסנית יש מחסניות שונות, אפשר להכניס בין 50 כדורים ל-300 כדורים, זה המחסנית של 300 כדורים. זה אחד היתרונות שנדבר עליהם יותר מאוחר. הוא מופעל על ידי החשמל, יורה גם בבודדת, גם באוטומט. תכף אני אסביר לכם איך זה עובד בדיוק בפנים. כי זוהי המערכת פנימית של הרובה החשמלי, שצירוף של כל החלקי חילוף האלה נקרא גירבוקס, וזה מה שלמעשה נותן לכלי לפלוט כדורים. לא סתם הכלי נקרא כלי חשמלי, הוא ניזן מהסוללה שנותנת זרם למנוע. המנוע מסתובב ומסובב את הגלגלי שיניים אחרי שכמובן אני לוחץ על ההדק. גלגל שיניים מושך את הבוכנה אחורה, הקפיץ כמובן מתנגד באיזשהו שלב, הבוכנה רצה קדימה, לוקחת אוויר ומעיפה דרך החלק הזה שנקרא נוזל, מעיפה לתוך הקנה את האוויר יחד עם הכדור, ובצורה כזאת הכלי יורה. יש פה מערכת חשמל שמעבירה מבודדת לאוטומט ולנצרה, וכך זה עובד. עכשיו נראה איך זה פועל באמת. אין צורך בכלי החשמלי לדרוך, פשוט מעבירים את הנצרה, לוחצים על ההדק. כל לחיצה שאני עושה בבודדת, אני מעיף כדור אחד, הוא עף במהירות פחות או יותר 100 מטר בשנייה. אם אני מעביר את זה לאוטומט, לוחץ עד שאני לא עוזב את ההדק, הוא ממשיך לראות בצרור. כלי גז, המחסנית שלו מכילה עד 50 כדורים. למעשה הוא פועל כמו נשק אמיתי מבחינת ההפעלה שלו. כלומר, דריכה, דריס נפתח, אני מעביר לבודדת, יורה, יש לו רתיעה מסוימת, הוא מעיף כדור במהירות פחות או יותר אותה מהירות כמו שהכלי החשמלי עושה את זה. ניתן לכוון את זה בחלק מהדגמים. באוטומט הוא עובד באותה צורה כמו החשמלי. תכף אני אספר לכם על החסרונות והיתרונות של שני הכלים האלה. החסרונות והיתרונות: הכלי החשמלי בדרך כלל בוחר מי שמשחק הרבה, מי שמשחק באופן מקצועי, בגלל שיש פה הרבה תחמושת במחסנית. הסוללה מחזיקה עד 2500 יריות פחות או יותר, יש כלים שיותר, יש כלים שפחות, והוא פשוט בהפעלה די מדויק, כמעט ואין הבדלי מהירות לא בירייה. היתרונות של כלי גז הם הבאים: א', זה מאוד אותנטי, כלומר ברגע שיורים מרגישים רתיעה, הכלי בכדור האחרון נשאר על עצר המחלק. כלומר, אני מסיים לראות, אני מחליף מחסנית, לוחץ על עצר המחלק, ממשיך לשחק או לראות במטרה הלאה. בדרך כלל הכלים האלה נבחרים על ידי החבר'ה שיורים על מטרות, או שמי שמספיק זמן משחק באיירסופט ומחפש משהו אחר. כמובן שההרגשה של ירי מהכלי הזה היא שונה לגמרי, אבל לא תמיד היא מתאימה למשחק איירסופט עצמו. אז תעשו את החישוב שלכם. אם אתם רוצים להרגיש את עצמכם אמיתיים לגמרי, אתם תצטרכו לאסוף הרבה כסף בשביל המחסניות, כי העלות של המחסנית בכלי הזה היא בערך פי 5-6 מהעלות המחסנית של כלי החשמלי. זה גם צריך לקחת בחשבון כשבוחרים את הכלי. כמובן שזו הרגשה אחרת, אבל יש לזה גם עלות. כל הציוד שראיתם בסרטון הזה הינו ציוד איירסופט ולא נשק אמיתי.
ציוד זה נועד לספורט ואימונים בלבד, ולא ללחימה אמיתית. חבר'ה, תזכרו תמיד לחבוש משקפי מגן בעת שימוש בכלי איירסופט. להקפיד על סטשאפ זוהר, תוך החסנה ושינוע של הכלים שלכם. לאחסן כלים במצב סגור, החל מעסק ידם של ילדים. תמיד לשענע הכלים, בתיק הנועד לזה, בצירוף של כרטיס מועדון בתוקף. לעולם לא להוציא את הכלים במקום הלא נועד לכך, כמו בית ספר או כל מקום ציבורי אחר. חבר'ה, תזכרו, אי ציות לכללים האלו לא חוקי, לא אחראי ופוגע בספורט של כולנו.